היי יוטיוב, היום אנחנו מתחילים את הסדרה החדשה שלנו. לא יודע, אני רק חשבתי פתאום. מה יש בו? איפה? אבל איפה אתה? אני לא משתנה. כן, והחוקים זה... סליחה, בטעות. והחוקים זה מותר לעשות רק טיפי. אסור גיימון, אסור... אני כן מצלמת. טוב, יאללה, בוא תתחיל לעשות חוקים. ורק עכשיו התחלנו. לא, מה? לי קוראים מאור ולא קוראים אני. עשיתי בוקר כי רק עכשיו התחלנו לצלם. תאסף עצים, אל תתרוצץ ככה. כן. והוא רוצה שאני אהפוך אותו לקריאייטיב, אבל אני לא אהפוך אותו לקריאייטיב. אני ארשום בדסקריפשן. אולי נצרף אתכם לסדרה. נו! אני לעומתך עושה דברים טובים כמו לצוד אוכל. אני עושה לי חרב, אני עושה לי קראפטים כאלה. אנחנו לבינתיים נשאר באזור הכפר. זה מה שאני עכשיו רוצה, אני אתן לנו אוכל. לעומתך שאתה סתם מתרוצץ לך ואומר, היי, מצאתי את זה. נו, אז אולי תכתוב חייתי. לא, למה אתה מתרחץ? טוב, אז אני אשאר כאן. לעומתך אני אוסף עצים, אתה לא עושה כאן כלום. בפעם האלה. גם אני רואה. אני אתן לך, חכה. יש לי רק אחד, אכלתי את הכל. נו, אז למה זרקתי לך? נו, אני כל שנייה זורק דברים. נראה לא אלמד אני גם ככה. טוב, אז בסדרה הזאת אנחנו מתכוונים לעשות חרב דיימונד סוורד ולזרוק אותה ללבה, ואנחנו לא מצלמים, אנחנו לא עושים דברים שאנחנו לא מצלמים. לא נביא לו משהו קטן שאנחנו מצלמים. כן. אני כבר אספתי לנו 6 אוכל. לי כבר יש 16. אז תקשיב, אם אתה הולך רחוק אני אשאר כאן קרוב, ואז אני אשגר אותך אליי, בגלל שאתה לא יודע לעשות אפילו טיפי. מאור המגניב והמת המטומטם. מה אתה עכשיו חוטב לנו פרחים? בוא'נה, אתה לא עושה כלום. בוא, אני משגר אותך אליי רגע. למה אני יודע איפה יש מקום עם מלא קבצים, אבל פעם הייתי בעולם.
אני שיגעת אותך עליי. תשאר קרוב לכפר, אני הולך להביא לנו תמר ללילה. להביא לנו תמר, אבל תשאר קרוב שאני אוכל לעשות לך פיפי. נו, די כבר לזרוק את אני תמיד זורק את החרב שלי. הנה, מצאתי את המקום. אני נופל. אבל אני כבר הכנתי בראש שולחן עבודה. תעשה מה שבא לך. רק אל תתרחק מהבית. אני יודע, אני מכיר את השיטה הזאת, לשים את הדלת הפוך. בת כמה אחותך? אנחנו בני 18 והיא רק בת 7. אז תחצוב עצים אולי? תחצוב עצים ותעשה פיקק. יש לי 4. עוד מעט חסר לו 2 תמרים, והנה פלפה אחת. והנה 3. יש לי 4 עוף. איזה קופצה, נראה לי מנסה לקפוץ לתובנה ומסתובבת סביב עצמה. טוב, יש לי 6 תמר, עכשיו אני אצד עוד פרות. אתה חוצב דרך? מה חצבת ולא קיבלת? עם מה חטפת אותה, עם היד? אז בטח שלא תקבל. לא, אתה צריך פיקק. אתה צריך מקוש. אתה לא מבין כלום במיינקראפט, אני אומר לך. עוד מעט נגמרת לי אחרת. אני בודק כמה זמן אנחנו מצלמים. 8 דקות. טוב, עוד מעט נסיים את הסדרה. שיהיה הלילה, נבדוק. אנחנו נלך לישון ונחזור אליכם. מי לובש? איזה בן לובש גביע? תן לי מישהו אחד. אתה ילד לא מכובד. מה תגיד עכשיו, ילד לא מכובד? בוא נעשה לנו מנשמיש. לא, אבל בוא נפסיק ושיתקשר אליי לפלאפון. אני מכיר את זה, אביעד אמר לך את זה. עכשיו לך תכתוב אמנים.
עד שיגמר לך המקוש. טוב, אבל שאנחנו מפסיקים ב-14 כי אין לנו מספיק לייקים וסאבים, אז אנחנו לא יכולים לצלם מעל 15 שעות, מעל 15 דקות, אז נעשה רק 13 דקות. שנייה, עוד טיפה, מה זה אחרי אבל לא נגמר. כן, ידפו. אז אני פשוט לגמור את החרב הזאת. לא, נלך לישון ונפסיק את הפרק. הנה השתברתי לך. יופי חכמולוג, קח את האוכל הדפוק שלך. נו, קח כבר את האוכל. איפה הקרפטינג טייבל ששמתי? אחרי שאנחנו נשנים אני מפסיק את הסרטון. ועוד לא מקפיא. למה זה לא עובד, אמיתה? כן, אני שמתי לב. אחד, ואני אלך גם לישון, ואני נקום ואני אצא מהסרבר. יאללה, צא מהסרבר, כי אני מפסיק את הסרטון, ולפי החוקים אסור לנו להיות בסרבר עד אני לא אקפיא אותו, למה להקפיא אותו? בקיצור, יאללה, צא מהסרבר או שאני הורג אותך. צא מהסרבר! נו, אז אני ישר אצלם עוד סרטון, צא מהסרבר ואז ישר אני אעשה עוד פרק. כי אתה רוצה שנמשיך, יאללה, עכשיו גם אני אצא מהסרבר. טוב, אז יאללה בוא!